חברים, אנחנו כאן עם מייפל, או תודה לאלזה, ועכשיו צריך לחכות שזה יעבוד, ואני אוכל לא לשחק עם שתי שחקנים, ואז יהיה יותר קל לעלות רמות. לא, זה לא. זה כן. או עכשיו תסתכלו משהו קול, אני נכנס לשחקן שלי. אתה, מה? למה זה נכנס? לאגים. מנהל והסיסמה היא שטוק. לא אומר. בלק. אוי, יש פה מלא מפלצות שמנסות להרוג אותי. וואו. תעשה את זה פשוט, אתה למכוח את זה. מה אתה דואגת? סתם. זה סורינה. היא תמיד דואגת. סבבה שאנחנו בסיסי אחד ואמור להיות פה מלא אנשים. תמותו, עובדים שלי. רגע, מה אתה בוחר שאני אכנס לפרו-אקסינון לרמה הגבוהה שלי או לבלק דרגון? מה שאתה בוחר. בלק דרגון מתעלפת, תעלה. אתה מתאר שאתה תלך לקנדם שאני אערוב והוא יעלה רמות לאט לאט. נכון. איזה שיטה. רגע, אתה תערוב פה ואני ארוק שם. אני חושבת את המחשב של פאק יו. לא איך אתה חושב שלסורים זה יותר טוב. אני מוריד לו. תוריד לו. לך קצת אתה מוריד, אני הופכת לי בינתיים. לא, אני לא בוטח. באמת, אני זה בשלי. לא. אני לך תוריד אותה. לא. איך תוריד בוא נפח את זה, נו. איך תוריד? אני לא יודעת שאתה הולך. לא. נו, לך תוריד. תוריד. אתה הולך להוריד. אתה הולך להוריד. וואי, ספיר אני ארביץ לך. ספיר אני ארביץ לך. שמת לב שהוא אידיוט אם הוא מדבר ככה בסרטון? עכשיו אני הולך כאן לשם. עם השחקן שלי שזה כמעט אותה עבודה כי ספיר מנסה לחכות אותי ולעשות לא נכון. העבודה שלי. לא נכון. לא יודע הוא פשוט לא יודע איך לבחור אז הוא בחר דמון סלאר, מה שעיכובי יש לי. לא באמת יש לי דמון סלאר. וואי, אני מחסל את הבן אדם הזה, הוא הולך להצטער כל כך על היום שהוא נולד. תגיד לרמות 70 כבר, נו. חכה, לאט לאט כזה. לאט, אבל לאט. איזה משפט חכם. לא באמת. וואי. Invite to party. אוקיי. Fuck you! מה נכון שכחתי? אני גם מתקפה רגילה. ייי, ייי. רגע, הוא עולה בכלל. הוא שם אחת. כן, הוא עולה. משהו יותר כזה, אין לו אנרגיה. הגיע זה עוד הטובה, אבל זה מוריד לו מהחיים. רוצה לראות מתקעה, בעצם ראית אותה. גאצ'ה! Everybody גאצ'ה, כזה. זה כל מה שיש לך? לפחות אני רמה 70. בסדר. שמענו. אבל זה נכון. וואי, איך צריך עכשיו מישהו? אין שיקויים, אבל יש לי משהו יותר טוב, שזה סקיל כזה, ששמתי אותו ב-C. מה אני צריך אבל לגלות לכם באיפה שמתי אותו? תתאבד, הלוואי יתאבד הלומיניוס הזה, כי הוא לומיניוס מסריח. מי שרוצה לדעת, הוא לפעמים גם מדבר על השחקן שלי. איזה מוזר. כמה הצביעו? עוד טיפה. והוא עולה רמה. עלה. כן. וואו, הוא חייב פה בישופ. בישופ זו העבודה הכי טובה להילר, מי שלא יודע מה זה הילר, זה מה שמהלך, זה העבודה כזאת שמעלה חיים. זהו, ומי שרוצה לדעת, ברמה של ספיר עכשיו היה לי 10,000 חיים. כי אין לו אנרגיה, הוא רק צל חיים וכל מתקפה מורידה לו, שהוא מסתמת כבר מורידה לו חיים. נכון, כמעט כל מתקפה. זה אתה חייב לראות משהו קול. אני מפסיק לגנוב לי מפלצות.
זה לא יתפוצץ. הנה כן. סיסי מודר פאקר. עכשיו הוא למשל דיבר. שומע את החלש. חלש. יש. לא, אבל כלב לא הלך. סוהר לפללה. מה אתם רוצים? הוא בעת כזה אבל. רגע. סימן שאלה. לא צריך פה. ז'ואל מודר פאקר. הוא נראה לי טורקי. וואו, הוא לא רוצה לענות. ישראל או מה? ישראל או פאקר או מודר פאקר. תכתוב על ישראל או בן דוד. ישראל או ריפורט. מה הקשר? למה נלך מישהו להגיע מלא? בן אדם איזשהו ישראל. לא, נראה כמה כסף. נראה לי עדיף להם כבר להכיר את השחקן שלי וזהו, מה זה? אין לי כוח. יש לי כבר מיליון, שכחתי. זה לא לוקח. כן, כי הוא בן זה. עוד פעם. כן, מי ששואל למה הוא מקלל? כי בא לי. אוקיי, גם הוא מעצבן. צודק. בום. למה אני לך 170 בבקשה? עם השחקן שלי אין בעיה. אם גם היא שלי. עם השחקן שלך אי אפשר. אני לעמוד, מה אתה לעמוד? או באחד לקבל אקספי. למה? כי זה תנוב. צריך להיות ברירה לפחות כמה 60. אז תעלה לך 60 ואני גם רוצה לשחק. אוקיי, אז בואו, דבר אחד, ראשון עושים ככה. דבר שני עושים ככה. דבר שני עושים ככה. דבר רביעי עושים מודר פאקר. אני רוצה לשחק, אתה יודע. כן, אני יודע. וואו, הדמת שלך מה זה חרא. אתה צריך לעלות אותו. כן, אני יודע. אבל אם ספיר רוצה לעלות מהר לרמה 60, בעיקרון צריך להביא איתה. מי שרוצה שאני אעלה את השחקן מהר מרמה 1, שיביא לי את השחקן. שיביא לי את השם שלנו ואת הסיסמה, לא עושה. ולא עושה לכם כלום, מה שהוא אומר זה נכון. כן, כי אם אתם רואים... כל דבר שהוא הבטיח הוא קיים. לא. למשל הבטחתי לו שאני אקנה לו, שאני אשלים לו מהבגדים גם מקור ונעליים. הנה, עשיתי, קיימתי. ומשלו. בראתי. הוא הבטיח לעזור לי? עזר לי. כן, ספרת שאני אעזור לו, אז הנה, רואים כמו אידיוט עכשיו מרמה 41 על ליטר רמות. טוב, מה אכפת לי? אני אוהב לעלות רמות. יאללה, ספר תרגיש לי בנוח למה הלך לי היד. וואו, עכשיו בינתיים אני אחפור לכם. בלה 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 בלה, הנה. אוקיי, גם אני צריך ללכת. וואו, באסה. באמת. אנחנו מצלמים מעט, תעשה טוש. מה קרה פה? שט, מה באמת? איך סדרים את זה? צריך לסדר את זה. איך? ככה. זה מה זה מעצבן. תל. באמת. Seriously, why now? יופי. אפשר להתרגל לזה. אני כבר רגיל. זה קורה לי כבר 7 פעמים רק היום. מה? כן, מה? מעצבן זה בטח. אוקיי. למה אתה עושה את זה? אוי, יש כמו כאלה חרשים. וואו. טוב, אז לא. לעלות לך? ראיתם? הדבקתי את סאפר במקום ואני הדבקתי מסאפר, וואי. אמרת את האצבע שלך בפה ואז תגעת בחצי. נכון, סמוך. אבל זה באמת נכון. הוא שם את האצבע שלו בפה. ולא, אני לא תינוק. כן, הוא ויש לי כאבים באצבעות. לא, הוא שם את זה כאילו את הציפורן ואז
קראתי בהצבעות. וואו! מישהו חושב שיהיה לי כוח להעלות לכם את השחקן ברמה 200 שיתאבל. אני רק רמה 164 ולא נותנים לי לעלות. כי זה ספר לא נותן לי לעלות רמות. נכון. לא באמת, תן לי, המחשב שלי באמת תקוע. מה אני אעשה לך? אוקיי, אני יכול להראות להם אחרי כמה זמן שעולים רמות, איך עולים רמות? אוקיי, פרטיבני. אני יכול? יש. אלא אני יוצא עכשיו מהסקרן. סתם. לא, אתה לא. בשבילי אני כן יוצא. עדיף עכשיו לא להגדיש למסך כי אחרי זה יצא מהצילום, אז אין כוח. מה לבית? מה, תעלה לך ב-70. אתה הסכמת לי. אני לא לך ב-60. הסכמת לי להראות להם את זה שאתה רמה גבוהה. לא! כן, אתה אמרת כן. אני לא, אמרתי, אני מזכיר לך להיכנס לפארטי, דפוק. לא. כן. זה עוד לפני זה. לא, הזכרתי לזה. תרסל צ'אט. ילדה שקרנית. טוב. האקסינון שלי. שהוא 82. אבל אם יש כוח עכשיו לעלות עם אקסינון. ראיתם? מה סתם מעצבן? כן. תראו, יש לי רק רמות גבוהות. היה לי כמו ספיר. סתם גם תספר. מה אם אתה נותן כאפות? ותספר שלי על רמות גבוהות. שזה שלי ושל אח שלי. שבהם אסור לו לגעת. אני אכנס וארוס אותם. תארוס זה של ז'אנב במלא. זה שחר מפחד. אבל שחר לפעמים נכנס. זה מה שחפש לי. ירביץ לך זו הבעיה. בואו הוא ייכנס לכלא. וואו. אתה יודע משהו? אסור לך להרוס לו את השחקן במלא. אתה יודע גם למה? כן, נראה לי הולך לשנות את הסיסמה. אתה יודע למה? כי הולך למרוק שאתה משתמש. אבל אני אשיגו שאני אקח ריפורט עם טכנולוגיה, אבל לא בשחקנים. אוקיי, לפה הולכים, זה מראה 140. אני שמתי בשעה שלו, איזה כיף לי. אתה יודע מה לא כיף לי? לא. נכון. אתה רוצה פארטי? אתה תקבל פארטי, אדוני המכוער. גם אתה תקבל. עוד מישהו רוצה? אי אפשר. לומי. אוקיי, אני הרמה הכי גבוהה מביניהם. עם מלא. זה רמוטק. עוד לא 60 אפילו, או 160 אפילו. בקיצר נובי. מה זה ההסבר הזה? לא יודע. או שהוא נראה די חלש. כן. שתדע, אני הרמה הכי גבוהה פה. אוי, שייתן לי סיכויים. מקסימום אני אמות. לא, אתה לא. כן, מתי אני מת? עוד בדברים האלה, שזה כלום. בסדר, סתם יש לי איזה רף שמחזיר את מה שהוא הוריד לי אליו. עכשיו בוא נעשה אותם רף. שתבינו, סרטור היה לצפות לי בי גם עולה רמות. איזה דפוק עשיתי. לא, אני פשוט... די כבר, אתה משחק. רגע, איפה המפל ווריור שלי? נכון. מה זה? שתבין, אחד מהחברים של שחר, שלחתי הגדול הזה, זה דיבור ביני ולבין ספיר, נכנס לי לשחקן. ומה הגיוט הזה עשה? מה? לא רק שהיה לי כבוק כזה פה, הוא שם כזה, ושם בו את זה. כאילו, אתה אידיוט? מה אתה לא הגיע לי בכלל בשחקן? ילד מגעיל אח שלי, סתם. אח שלי עוזר לי לעלות המון. אתה רואה את כל זה? תסתכל את כל זה רגע. זה 3% ממה שאני צריך. בוא. אמא לי הבוס! שיהיה קל כנראה להרוג אותו. יש סיכוי, אבל אין לי שיקויים. ייי! הצלחתי! בלי למות! ולא בחיים! הוא הוריד לי פעם אחת, אבל כן, וגם כן, תראו אותו. אותה אני מוריד בתוך שניות.
בוא, אבל אם אני הולך לשם אני מתאבד תוך שנייה. כי חבל שאתה לא יכול, זה רק מרמה 140. ברמה 140 של ספיר יהיה הכי כיף, אני והוא עכשיו פה בסטלבט, אני מאמין שגם עד אז יסדרו את המחשב שלי, של שחר, של אח שלי. ואולי גם יסדרו את המחשב שלך, כי זה מה זה יעזור. כן, רק שזה הדגים שלי או המחשב שלי. אני מעדיף את הדגים. כן, זה החמצה של הדגים או זה. חמצן? חמצה של דגים. חמצן של המים ואז החמצה של... הבנת אותי בעיקרון, לא? תגיד, למה לא עושה אותם בתוך העינו? כן, זה מה שלא הבנתי. למה אפשר לשים אותם בסלון? אפשר כאילו, אבל... דגים? דגים. בתוך הגבול עושים אותם, לי זה הם באקווריום גורן. כאילו, תסתכל בתוך קערה כזאת עגולה. פתוח וזהו. נו, כן, אבל גם אצלי זה פתוח, לא יודע למה, אבל... זהו, זה של המים, הם צריכים כי הם שרים בפיו שלהם, צריך לנקות את זה. אנחנו מכניסים אותם פשוט לשקית עם מים ואז מנקים. כן, ככה אנחנו גם עושים. סיימת המשימה. וואי, בעיקרון הוא אמור להיות פה ואני אמור להיות פה על הפורטל הזה. הוא זה. פה אמור להיות, ואני אמור להיות פה. בואו, אבל מי שחושב שיש לי אקים בגלל שאני מוריד ככה, לא, זה באף חדש. טיפול בעולם. ועוד שיש רמוד יש לי את זה, ספיר זה מה שאמרתי לך שטוב רצח. עוד 6 רמות דפוק. נו, מה אמרתי? עוד 3. לא, אמרתי עוד 5 כנראה. אז כנראה לא שמעתי גם. לא, אמרתי עוד... מה זה המתקפה? אמרתי עוד 6, בקיצור. מה זה המתקפה? זה מה שאמרתי לך. סליחה, זה הספינה ופה 2 לייזרים. התבלבלתי. אבל עומד עליה קוף וקפשן כזה מוזר. לא רציני לך. לא, באמת, כמה משחקים עם קופים יש? לא, ברצינות. כן, משחק אחד עם סורין, משחק אחד עם הקוף הזה שמעודד אותי, ומשחק שלישי עם פורקי. לא, אבל אני מתכוון משחק אחד, ואני מתכוון משחק אחד בטלפון של קופים, שהם נורים על בנונים. כן, שזה די מעצבן. כך תוריד לי. הפעם הבאתי את הפלאפון. לשחק עם בלחי. כמה סוללה יש לה אבל? איך אני עושה את הסיסמה שלך? יש לי 17 אחוז. יש לך אולי מתן לגלקסי? מה יש לכם גלקסים? יש לך גלקסי בעצם. אין לי. יש לי. נו, איפה המתן שלו? פה. אז תתקני לי בבקשה. תודה. אני אספר זה כמו אחים בקיצור. כן, ותסתכל מה שרים עשו לרצפה. איזה דפוק. אני מקסימום על השולחן, אבל סורין על הרצפה. הנה, הודעה מאת מיכל פולק. מה אכפת לי? זה מתאים? כן. יופי. הכי חשוב. שיהיה לך במה לשחק. נכון, רק שאתה תתחיל עם דברים על הפנים. ואיפה העבודות כאלה לא יהיו לשמור? הוא עושה לי הורדות בעצם שיט. אבא שלי אמר שהוא, איך שאני חוזר הביתה. קיצור, אתה יכול לשחק לי בדרמה סקי וכל אלה. יחסה. וכל אלה יש לי שם עוד משחקים. כן, מה אתה אוהב אבא שלי, אבל לא לפרמט לי את הפלאפון. באסה. אוי שיט, לא חשבתי על מנה. אוי, שכחתי, יש לי את זה. ויש לי את זה. גם שכחתי. גם טוב. בוא נפתח אותה. אני מרגיש כאילו אני הורג אותם פה לבד. שאתה כן הורג אותם לבד. ויש לי מייפל ווריור 20. איזה רמתי מספר. בעיקרון זה ה-30. וואי, ועכשיו עד שאני רמות. יש לי 30 כזה מלא כאילו. לא ראיתי. ומי שרוצה להוסיף אותי לעבדיה, קוראים לי פרויקסין. טוב, אז... רגע, לא, תן לי לסיים לפחות את זה. אוקיי, אז אנחנו מסיימים. זה עוד שעה. לא, זה לא באמת, זה כמה זמן יש לנו לסיים את זה. אם אנחנו נובים, אין לנו נשקים טובים. ועוד כמה זמן נסיים את זה? לא הרבה. זה היום תכף נגמרים, אמרו להיות פה 20 קבוצות שחיסלנו בערך 15 עכשיו. 16.
יש סיכוי, לא יודע. בעיקרון זה נגמר מהר. לא יודע פשוט למה זה נגמר לאט הפעם. אבל כשזה מגיע פה כמעט עד הסוף זה כזה מסתובב כזה ויש את האור האדום. אין סיכוי לזה, אתה לא מבין, אבל אנחנו לא נורים על זה. וואי, אני זוכר שהייתי רמה 140 בית המכונות. כן, בדיוק לא הייתי מוריד להם חצי אפילו. לא הייתי מגיע לשלב השני. באיזה שלב זה? רביעי, אחד לפני האחרון. נראה לי חסמת את כל הפתחות. כן, נראה לי שיש לי לאג, אבל זה נתקע. לא, לאג זה נתקע. אבל עכשיו אני אמור לסיים את זה. הבנתם כאילו הוא מנסה לחסר אותם לבד, לא שהוא מצליח. בלעדיהם לא הגיעו מרחוק. בלעדי אחד, מה נגיד לשלב 3? כן. הנה, וואלה זה 20 קבוצות. אל תייחסו. רגע, אל תייחסו. יואו, העמוד הזה מה זה קשה להרוג. לא, האמת היא שלא, כי אני פה הורג את זה מהר. וואו. מי שחושב שזה לא אני, זה דווקא כן אני ארוב פה. יש, עוד אחד כזה. אוקיי, הלוואי. אני חייב מקום. פה אני. וואו. כן, תגיד בואו לתחת שלי. תגיד את זה לתחת שלי באמת. מה אני אעשה? אני צריך למכור דברים שאני לא צריך. וואו, העכבר שלך, מה זה רועש? אז אני יודע. וואו. מה אני צריך את זה? בשביל אמרתי יש לי טוב. מאוד. זה מעלה את כל החיים שלך. מה אתה עשיתם? אוקיי, וסיימנו להיום. שלום חברים. אולי זה והסקייפ יהיה הסקייפ שלי ושלנו בדסקריפשן. וזה היה דווקא סרטון מעייף להיום, כי עשינו כמה פעמים להעלות אותו. אז ביי ביי.